הגיע מטופל יחסית צעיר, בן 40, שהגיע אחרי התקף לב. הוא אמר לי, אני רוצה לשנות את החיים שלי, מה אני צריך לעשות? אז אמרתי לו, כמו שלמדתי בבית ספר לרפואה, אתה צריך להקפיד על תזונה. ואז הוא אומר לי, אתם תמיד אומרים את זה, אבל מה זה אומר? ארגון רופאים לתזונה הוא ארגון בינלאומי, אנחנו מקדמים את בריאות הציבור ומביאים את התזונה לחזית הטיפול הרפואי. תזונה לקויה משפיעה לרעה על הבריאות שלנו, גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך, כמעט בכל אספקט אפשרי בחיים. אנחנו יודעים שתזונה לקויה אחראית לרבע ממקרי התמותה בעולם, ואנחנו יודעים גם שניתן למנוע את רוב המחלות הכרוניות. אם אני מגלה היום תרופה שמורידה את הסיכוי לתחלואה בסרטן ב-40%, סביר מאוד להניח שאני מקבלת פרס נובל, אוקיי? ויש לנו ביד את הנובל הזה. אני חושב שהסיבה שהלכנו ללמוד רפואה היא כדי להעביר ריפוי ולעשות טוב. ותזונה מבוססת מחקר היא כלי עצום וזמין ופשוט וקל ליישום. אצלי על השולחן במרפאה יש מים, ואני חושב שהכלי הכי אפקטיבי במרפאה זה הדוגמה האישית שהרופא נותן. זו בעצם המטרה של ארגון רופאים לתזונה. אנחנו שמים דגש גדול מאוד על חיבורים ושיתופי פעולה, זה המפתח בקידום בריאות. העובדה שאנחנו עובדים עם קופות חולים, עם האקדמיה, עם ארגוני בריאות אחרים, זה מה שתורם להצלחה ולקידום המטרות שלנו. הרופא הראשוני או הקייס מנג'ר של המטופל, הוא אמור להכיר את ההמלצות התזונתיות ולדעת לתת את השירות למטופלים שלו. אבל בהחלט יש מצבים שהוא צריך לדעת איפה אין לו את הידע ואת היכולות, באיזה מצבים הוא צריך להפנות לדיאטנית להמשך מעקב וטיפול. אני מאמינה שרוב הרופאים לא מודעים כמו שאר האוכלוסייה. כן, לא מודעים לכוח ולחוזק ולמובהקות שיש לתזונה ולהשפעה שלה על הבריאות, בגלל שמאוד קשה להם להתעדכן כל הזמן במחקרים, ואי אפשר לצפות שהם יעשו את זה כל הזמן לבד ובאופן עצמאי, וארגון רופאים לתזונה בדיוק הוקם כדי לגשר על הפער הזה. אנחנו סוקרים מאמרים, עוברים על פרסומים חדשים, עושים עיבוד של הנתונים וקריאה ביקורתית, להבין גם את התוצאות, מאיפה הן מגיעות, מי מימן את המחקר, ומעבירים את זה משפה רפואית, מדעית, תזונתית, לשפה פשוטה ונגישה לכל בעלי המקצוע, ואפילו גם לקהל הרחב. אנחנו עושים את זה בהרבה פלטפורמות, אם זה קורסים, הרצאות, וובינרים, מפגשי ג'ורנל קלאב, מביאים ידע מבוסס מחקר עדכני על התרומה של התזונה לבריאות האדם. אנחנו יודעים שיש השפעה מכרעת של מערכות המזון שלנו על הסביבה. ארגון רופאים לתזונה כאן כדי לקדם את בריאות הציבור והכדור. כלומר שהתזונה שהיא בריאה לאדם היא בריאה גם לסביבה. אני ממליצה להצטרף לקהילה שלנו של דיאטניות, דיאטנים, רופאות ורופאים, להתעדכן יחד בידע כדי שנוכל להנגיש אותו למטופלים שלנו, למנוע מחלות כרוניות ולקדם את הבריאות שלהם.